שלום לכם, אולפן ישראל היום. חשיפת פרשת בן זייגר הובילה ללא מעט תגובות באוסטרליה, אך גם הרבה מאוד שאלות כאן בישראל. מצטרף אלינו פרשננו הצבאי יואב לימור, שלום רב. שלום, שלום, דומי. איפה הדברים עומדים כרגע מבחינת התוכן העדכני ביותר לגבי הפרשתה הזאת? תראי, רוב, הפר... רוב הפרסומים שמגיעים מגיעים אלינו מאוסטרליה, מטבע הדברים, שם זה כותרות ראשיות, לא הגרעין הצפון קוריאני, אלא בעיקר מתעסקים עם הפרשה הזאת, יש פרסומים מהשעות האחרונות בשלל עיתונים באוסטרליה, שהכי מעניין ביניהם אה, הוא עובדה שלפני בערך שלוש שנים, אה, קצת לפני אותה התאבדות של בן זייגר או לקבל דרכון חדש, ושם הוא תושאל, תוחקר על ידי שירותי המודיעין האוסטרלים בחשד שהוא איש מוסד. על פי הטענות האלה, הפרסומים האלה, עוד שני אוסטרלים ישראלים שמחזיקים באזרחות כפולה, באו לעשות את אותו התהליך להחליף דרכונים, <אז> וגם הם <אז> תושאלו, האוסטרלים כאמור חושדים. שנעשה שימוש בדרכונים אוסטרליים לצורך פעילויות של המוסד, הם כמובן זוכרים את פרשת מבחוך ופרשיות נוספות שבהם דרכונים אוסטרליים היו בכותרות, אני מניח שעל הרקע הזה הפרסומים. שר החוץ האוסטרלי הנוכחי טוען שהוא בכלל לא ידע מהפרשה מנגד הפרסומים טוענים שדווקא השגרירות האוסטרלית בישראל בזמן אמת קיבלה דיווח על המעצר של בן זייגר, אחר כך התקבלה בקשה לקונסוליה לסייע בהטסת הגופה שלו לצורכי קבורה באוסטרליה, כך שנראה שיש הרבה מאוד פרטים מתחת לפני השטח, שלאט לאט להפיג טיפה מהערפל שעדיין מלווה את הפרשה, שמה שאנחנו יכולים להגיד עליה בכותרת זה שאיש שעל פי הפרסום באוסטרליה נטען כסוכן מוסד, יתאבד לפני משהו כמו שלוש שנים בכלא, אגב בתא השמור ביותר בכלא שאמור להיות מאובטח במשך 24 שעות ביממה, בישראל כמובן אין תגובות רשמיות או התייחסות רשמית לעניין הזה, כך שכאמור רוב הפרסומים המידע, הסיקור העדכני שאנחנו מקבלים, מגיע מהיבשת החמישית מאוסטרליה. כן, צנזורה כאן על, על המקרה הזה הייתה. עכשיו שהעניין הזה התפרסם, איך זה, איך זה עשוי להשפיע אה, כאן אה, עלינו ישראל? מבחינה ביטחונית, אומרים שהייתה אמורה להיות על כך צנזורה, איך זה, איך זה יכול להשפיע בעצם? נראה... תראי, יש, יש צנזורה על צווי איסור פרסום בשלל כן. פרשיות שאני אה, אה, מכיר ומסקר לאורך אה, כל אה, השנים. ובעניין uh, הזה של זכות הציבור לדעת שהם מדברים עליו הרבה וכותבים עליו וגם עורכי עיתונים היום uh, ופרשנים מתייחסים אליו בהרחבה, הרי הטרייד אוף off uh, המאזניים, הם לא חד צדדיות לטובת חופש הביטוי. יש גם uh, זכויות רבות אחרות וחירויות רבות אחרות וחובות רבות אחרות שמעוגנות גם הן במשפט uh, ובחוקה הדי מעורערת של מדינת ישראל, ובעיקר <אח> הזכות לביטחון שנמצאת שם. ובסוף מגיעים שופטים uh, שאני מניח שליוו גם, אם אמנם הפרסומים נכונים, גם את מעצרו של האיש. וגם את חקירתו, ואני רוצה לקוות שאם אמנם הייתה התאבדות כזאת, אז גם היה מי שחקר אותה והבין איך זה קרה ולמה זה קרה. זה קרה. קרה. ובסוף צריכים לאזן מצד אחד חופש הביטוי, מצד שני זכויות אחרות או הזכות לביטחון, זכותה של המדינה לפעול. אסור לשכוח שבקצה, בסוף, ארגונים כמו המוסד נמצאים כאן לא בשביל להגן על שמם, אלא כדי להגן על ביטחוננו. גם את זה אנחנו העיתונאים שנלחמים אחת. ועושים, צריכים לזכור את זה בסופו של יום, כשאנחנו הולכים לישון. אסור לשכוח את הפרטים האלה. Okay, אוקיי, זה יפה מאוד. תודה רבה לך, יואב לימור, שהיית כאן איתנו, ותודה רבה לכם שהייתם איתנו גם uh, כאן אתם. אנחנו נמשיך לעדכן אתכם בעניין הזה, כמובן, באתר ישראל.